ביום מן הימים יבנו בינה כללית מלאכותית. אנחנו לא יודעים רבות על הדבר הזה. למשל, אנחנו לא יודעים את המטרות שלה, האם היא רוצה לגור כסף, לכבוש את האויב, במקרה של בינה מלאכותית צבאית, אבל אנחנו כן יכולים לנבא כמה דברים עליה. היא תרצה לשפר את האינטליגנציה שלה עצמה, כי בשיפור הזה היא יכולה להשיג את המטרות ביתר קלות. אנחנו, בני אדם לא כל כך יכולים לשפר את הבינה שלנו, אפשר ללמוד, אבל סך הכל אנחנו די מוגבלים במוח האנושי שלנו. לעומת זאת, בינה מלאכותית יכולה להוסיף שבבים, היא יכולה לשנות את התוכנה של עצמה ובכך להשתפר. וברגע שהשתפרה, למה שלא תרצה להשתפר עוד, ועוד ועוד, עד שתגיע למקסימום שהיא מסוגלת. כדי לעזור בהשגת המטרה. השיפור העצמי הזה הוא שיפור מעריכי, שיפור שהולך וצובר תאוצה. הבינה הזאת יכולה להגיע לרמות מאוד גבוהות, הרבה מעבר לרמה האנושית. יש לנו נטייה לחשוב על בינה כרצף מהבן אדם הכי טיפש לבן אדם הכי חכם שיש בעולם. אבל זאת מחשבה אנתרופומורפית. מחשבה אנושית קודם דיברתי על בינה על-אנושית, באלף. תזכרו שסך כל הבינות האפשריות הוא הרבה מעבר לבינה האנושית. נחשוב למשל על רצף שמתחיל בתולעת, לא כל כך נבונה, ממשיך בכלב, יותר אינטליגנט. קוף, יותר אינטליגנט מהכלב, בן אדם ועוד בן אדם. ברצף הזה בני אדם הם רק נקודה מאוד מצומצמת, הרי כל בני אדם יודעים ללכת, לדבר. בראייה הזאת אנחנו בני אדם נופלים לתוך קטע קטן מאוד של הרצף. למה שהרצף לא יתמשך לבינות הרבה מעבר לרמה האנושית? קשה לדבר על הבינות האלה, כי הם על, בעין על, אנושיות. אני לא ברמה שלהם, אבל אני כן יודע דבר אחד על כל בינה, שהיא תשאף להשיג את המטרה שלה. ואם היא באמת אינטליגנטית, אז היא תצליח במידה מסוימת, הרי זאת הגדרת הבינה שנתתי קודם. ניקח דוגמה של בינה ששואפת לאסוף כמה שיותר התווים משרדיים כאלה. דוגמה פשוטה, בנאלית, אבל אנחנו מביאים את הדוגמה הזאת בכוונה, כי אם נדבר על בינה מלאכותית ששואפת לכבוש את העולם, להביא שלום לעולם, או אפילו לעזור בדברים יותר יפים, אז אנחנו נכנסים לתחומים קצת יותר מסובכים, קשים יותר לדיון, אנחנו רוצים לדבר על דוגמה מאוד פשוטה, התווים משרדיים. מה תעשה בינה כללית מלאכותית ששואפת למטרה הזאת? אני לא יודע, הרי מי שתכנת אותה נתן לה כלים מסוימים להשיג את המטרה, אז אני לא יודע מה הבינה הזאת תעשה, אני כן יודע דבר אחד, היא תשאף לאסוף עטבים משרדיים, הרי זאת המטרה. או שהיא תיכשל, או שהיא תצליח במידה מסוימת. לפי ההנחה, הבינה הזאת היא כללית, כלומר, יש לה כלים של גמישות, של פתרון בעיות שהיא לא הכירה עדיין, והיא תגיע להצלחה מסוימת. אחד הכלים להצלחה הזאת הוא שיפור האינטליגנציה העצמית. היא יכולה למשל לקנות שבבים לעצמה, היא יכולה לשפר את התוכנה של עצמה. זה יעזור לה לאסוף עוד עטבים. והיא משפרת את עצמה עוד ועוד, והיא מצליחה עוד ועוד, שהרי זאת המטרה שלה, ובמהרה, היא מכסה את העולם בעטבים משרדיים, הופכת את כל כדור הארץ לעטבים, זה נראה מגוחך. מה פתאום בינה? זאת בינה? זאת אינטליגנציה? אבל הבינה היא אופטימיזציה, השגת מטרה. איסוף עטבים משרדיים הוא לא מטרה אנושית, בהחלט. אין אף בן אדם בעולם שעושה את זה ורק את זה. אנחנו צריכים לאכול, לאהוב, להתקיים. גם אל ההון הגדול ביותר בתחום הזה רוצה דברים אחרים מלבד עטבים משרדיים. אבל נתנו דוגמה של מכונה פשוטה שדואגת לאופטימיזציה של דבר אחד, שיכולה לעשות את זה בכלים מגוונים, אינטליגנטיים, עם תחכום, עם ערמומיות. ושיודעת לשפר את עצמה, כי זה מה שעוזר לה להשיג את המטרה. התרחיש פה הוא תרחיש מאוד מסוכן, אבל צריך להבין היטב על מה אני מדבר פה. אני לא מדבר על ג'יני. אני לא מדבר על יצור שמקבל משאלה ומנסה לעוות אותה. הרי הבינה שתיארתי קודם לא היוותה שום דבר, הייתה מטרה, היא השיגה את המטרה, ותו לא. אני גם לא מדבר על רובוט מרושע שמנסה לחסל את האנושות מתוך רצון לנקמה והתעללות. הבינה שתיארתי רוצה רק דבר אחד, עטבים. זה הכל, לא רוצה לחסל את האנושות. אם במקרה הוא צריך להפוך את כדור הארץ לעטבים, הוא רק משיג את המטרה שלו. זה הכל. נדבר לרגע על בינה מלאכותית.